טוב, שלום לכולם, בוקר טוב. יצא היום לדבר על רוג'רס, שזה אחד התיאורטיקנים האהובים עליי. בוקר טוב. ובאמת, אולי נעשה, הרבה פעמים אני נותנת מקום לשאלות, אז בואו עכשיו נתחיל ללמוד, ואחר כך אני אבקש ממשה שיפסיק את ה... 5 דקות אולי לפני סוף ה... 10 דקות לפני סוף השיעור, ואז תשאלו את כל השאלות, זה לא בדיוק מעניין את הצופים בבית, ואז אני נשארת כאן גם לצלם לכם, יש לי חוב ישן אליכם, שיעור שאני חייבת לכם. אז באותה חגיגה כבר אני גם מצלמים שיעור שהוא מיוחד לשפה לא מילולית, שאותו אני אעלה אחר כך בפורטל, וזה יהיה שיעור נוסף ששייך לקורס הזה. אז על הדרך עשינו גם את זה. אז בואו ניגש ישר לעניינים. בשיעור הקודם דיברנו על אדלר. אמרנו שהוא מבית היוצר של הזרם הפסיכואנליטי, אבל הוא נמצא על הגשר יחד עם עוד כמה תיאורטיקנים, כמו מסלו, אריקסון, אנה פרויד, ביתו של פרויד עצמו, שהם יותר שפויים, פחות דטרמיניסטים, פחות פנאטים מפרויד, מיונג, והם בעצם מובילים או מניחים את הקרקע לזרם שיבוא יותר מאוחר, שנקרא זרם ההומניסטי בפסיכולוגיה, אני מיד אייחד עליו כמה מילים, ו... זה אומר על אדלר שמצד אחד הוא מקבל מספר קביעות מאוד יסודיות של פרויד, כמו הקיום של המודע, סמוך למודע והלא מודע, וההשפעה המאוד מאוד קריטית של מה שקורה בילדות המוקדמת על האישיות הבוגרת, שזה אחד הדברים הכי חשובים בזרם הפסיכואנליטי, אבל עדיין הוא הרבה פחות דטרמיניסטי. אם אתם זוכרים, דיברנו על סגנון חיים, ודיברנו על כך שאדלר מתעקש על כך שאדם בוחר בעצם את סגנון החיים. אנחנו נדבר היום המון על בחירה, על הבחירה של האדם, כי זה כבר ממש הזרם ההומניסטי, שזה מה שמאפיין אותו ומייחד אותו. אבל הניצנים לכל ה... החשיבה הזאת והרוח הזאת כבר היו גם אצל אריקסון, מסלו בטח הרבה מקרים, וגם אדלר. וזה מוביל אותנו באמת לזרם ההומניסטי בפסיכולוגיה. למה אני מדגישה בפסיכולוגיה? כי הזרם ההומניסטי היה קיים מאות שנים, עוד הרבה לפני שהביאו את זה לתוך הפסיכולוגיה. הוא היה קיים בפילוסופיה, אומנות, בהרבה מאוד תחומי דעת אחרים, גם ביהדות, בדתות אחרות, ובעצם מה שרוג'רס ועמיתיו עשו, הם גייסו את העקרונות של הזרם ההומניסטי באשר הוא לתוך הפסיכולוגיה. זה החידוש בעצם, זה לא שהם המציאו את כל הרעיון ההומניסטי, אני מיד כמובן אפרט מהו, אלא שהם בעצם לראשונה באו ואמרו, יש זרם כזה גם בטיפול פסיכולוגי, גם בתיאוריות פסיכולוגיות שונות, מעבר לתיאוריה שלו, ואנחנו נראה שזה זרם מאוד מעניין. לא כולכם תסכימו איתו, אבל זה חומר למחשבה מאוד מאוד מעניין. הומניסטי בא מ-human, בן אנוש, מה שאומר שבמרכז התפיסה, ועכשיו אני מדברת על... ההומניזם באשר הוא לאו דווקא בתוך הפסיכולוגיה, זה אומר שההומניסטים דוגלים בכך שהאדם הוא מרכז העולם, מרכז ההוויה. יכול להיות משהו אחר גם? זה לא מובן מאליו? יש עוד אפשרויות אולי? בדתות אחרות. בדתות בכלל. ואז מי הוא במרכז? האל. האל. האל הוא במרכז לפי התפיסה הדתית, התאיסטית. האלוהים נמצא במרכז, כל השאר, האדם, כל שאר היצורים, הטבע, נועדו בעצם לשרת את האלוהים. יש עוד גישה ככה בגדול, שנקראת הגישה הנטורליסטית, שהיא שמה את הטבע במרכז ההוויה.
עכשיו, לפעמים אחרי שיש צונאמי כזה או אחר, אנחנו יכולים להבין על מה מדובר פה בעצם, על העוצמות האלה. אז יש טבע והוא במרכז, ואנחנו במקרה הטוב נהנים ממנו, או סובלים ממנו, או מנצלים אותו לטובתנו בצורה כזו או אחרת, ואז זה שוב שם אותנו כאלה ברגים קטנטנים כאלה בסביבה. אז כאשר, אם אני חוזרת עכשיו לזרם ההומניסטי, הם שמים את האדם במרכז. הם גם יכולים לקבל את קיומו של אלוהים, אבל אלוהים נועד, התפיסה האלוהית נועדה בעצם לשרת את האדם. כן, זה טוב לאדם. טוב לאדם להאמין שיש פה סדר בבלגן הזה, שיש מישהו שדואג לנו וכו' וכו', אבל זה נועד לצורכי האדם. אם זה טוב לו להאמין באלוהים ולקיים מצוות, בסדר גמור. אבל זה לא משהו שבעצם תופס את מקומו, מגמד אותו, את האדם. זה מאוד מאוד חשוב לזכור. אני רוצה לציין שהזרם הזה בפסיכולוגיה קם אחרי שהרבה מאוד פסיכולוגים התקוממו נגד הזרם הפסיכואנליטי. היו הרבה דברים שקוממו אותם, כמו למשל ההתנסות של המטפל הפסיכולוגי. אתם זוכרים שכשעסקנו בזה, אני יודע יותר אז... טוב ממך מה צף מתחת לתת מודע שצף. נכון, נכון. אני יודע עליך דברים שאתה לא יודע. לא רק יותר טוב ממך, אלא דברים שאתה לא יודע. יתרה על כן, ככל שאתה תתנגד לזה ותאמר לי שזה לא נכון, אני אסמן ליבי בפנקס הקטן שלי ואני אומר, עליתי על היבלת, עכשיו אני יודע למה זה כואב, זה ברור שהוא יתנגד. כלומר, אי אפשר לצאת מהם, מה שלא תגיד, עבוד לך. וזה רק מחזק את התיאוריה הפסיכואנליטית. כלומר, האדם הופך להיות מין נורא קטן. שנית, אם אתם זוכרים את האיד, שהוא החלק שאיתו נולד האדם, מלא דחפים, ככה קצת משווה אותנו לבעל חיים. לא שבעלי חיים הם דבר גרוע, הם להפך, הם משהו משובב נפש. אבל קצת מעליב את האדם. ההדגשה היתרה על כל נושא המיניות, כאילו האדם הוא מין יצור שכל מה שמכוון את התנהגותו ואת מעשיו זה רק המיניות, וכל התנהגות אנושית בעצם אפשר לתרגם אותה על פי מונחים מיניים, מלחמות עולם, סכסוכים, החלטות כבדות משקל, הכל על פי המיניות. יש בזה איזשהו טעם לפגם, שבעצם מוריד מהערך של אדם באשר הוא, מהתבוניות שלו, מהאינטליגנציה שלו, כן? איפה אנחנו? ואז בעצם קם הזרם הזה שאפשר לומר כבש את העולם. את הזרם הפסיכואנליטי היה חזק יותר באירופה, למרות שהיום זה כבר טיפה שונה, והזרם ההומניסטי התפתח יותר בארצות הברית. אבל עדיין זה בכל העולם, המערבי לפחות. מספר עקרונות של הגישה ההומניסטית באשר היא, שגם הפסיכולוגים אימצו לתוך התורה שלהם. אמרנו כבר שהאדם נמצא במרכז ההוויה. העיקרון הבא הוא שהאדם בעצם בוחר את גורלו. הוא בעצם בוחר את כל מה שהולך להיות איתו. אז מה דעתכם? לא קצת גורף? אמרנו משהו דומה. אדלר, אדלר התחיל עם זה, כן, בהחלט. לא? אוקיי. מי רוצה להגיב? רגע, סליחה. לא חשוב. לא תמיד הוא מודע, וגם כשאת אומרת לא מודע, את מתכוונת ללא מודע של פרויד, אבל יש גם לא מודע אחר, הלא מודע העממי, שאת אומרת, אני לא בדיוק חשבתי על זה, אבל זה, ככה זה יצא. זה יכול להיות גם וגם. בבקשה. אני חושבת דווקא, אולי זה מרגיע בעצם, שהכל בידיים שלך, את יכולה... מרגיע, שיש לנו שליטה. בוודאי, וזה... אוקיי. אפשר להשים רק אותך שזה ככה. אז זה בעייתי. זה קצת לא מרגיע. זה אולי חלק השלילי, אבל אחד שני, יש לך את כל האפשרויות. אוקיי, אבל האם זה כן, יערה? אני כאילו יותר הייתי מקווה שזה הצעד האפל, כאילו, של התיאוריה, כי... באמת? כי אם אתה אומר, בסדר, מצד אחד הכל מעט בשבילי, בכל סדר סביבי, אבל אם גם משהו קורה לך, גם אתה אחרי, וגם אתה השם, זאת אומרת,
מעניין, אני כל פעם לומדת דברים חדשים, נחשפת לכיוונים חדשים. בדרך כלל, את רצית להגיד משהו? לא? בדרך כלל זה קשה לעיכול מהבחינה, פחות מהבחינה של אין אל מי לבוא בטענות, כמו שאתם ככה מאירים בעיניי, אלא יותר יש המון דברים שאני לא יכול לבחור. דיברנו על זה קצת בהקשר של אדלר, אם זה ארץ מוצא ושנת לידה ואת ההורים שלי אני לא כל כך יכול לבחור, אפילו לא את האחים שלי והרבה מוגבלויות פיזיות ונפשיות אני לא יכול לבחור. ועל מה מדובר פה, כן? איזה זכות בחירה או אפשרות בחירה יש למישהו שהוא באמת מקבץ נדבות באיזה עיר גדולה, הומלס כזה שישן על הספסל וקופה מקור בלילה כזה. אולי סגנון חיים, לא בהכרח מוצא, הורים, משפחה. אוקיי. אבל יכול לבחור אם הוא רוצה להיות אדם ישר, אדם לא ישר, פושע. אוקיי, אוקיי. שנייה, עוד רגע, נשמע אותך. אתה אומר, אוקיי, בסדר, גם באותו מקום מוצא יכולים להיות אנשים שבוחרים סגנונות חיים אחרים. ואז הם בעצם כל ההתנהגות שלהם תוכתב על ידי סגנון החיים הזה שהם בחרו. בבקשה? זה מאוד מושפע הבסיס של עניין הגרעין שאתה יוצא ממנו, כי אם אתה נולד לאיזו משפחה, אני לא יודעת מה, עשירה עם יכולות, אז אתה יכול אולי לפרוץ למקומות אחרים, לעומת בן אדם שבא מבתים שאין להם דברים, ואז אתה תגיע למקומות אחרים. רואה משפע הגרעין שממנו אתה... אין ספק שלנתונים הדמוגרפיים יש איזשהו משקל. אבל השאלה אם יש עדיין לאדם מיד, האם יש לאדם עדיין אפשרות בחירה בתוך כל המרחב הזה. זאת השאלה. אוקיי, זה לא אותה נקודת פתיחה בוודאי, אבל עדיין השאלה אם יש לו איזושהי אפשרות לבחור. בבקשה. אני חושב שלעניות דעתי, שלמעט הפקאג' הראשוני הזה של החיים שאליהם, כלומר, הסיטואציות הראשוניות של החיים, שהבן אדם נקלע אליהן, שהוא לא יכול, כפי שציינתי, לבחור בהם כמו הורים, אחים וכולי, אז עד כאן אין יותר מדי בחירה. אני חושב ששוב, לעניות דעתי, רוג'ר, זה משהו מתכוון, אולי קצת אדלר אפילו, הבחירה מגיעה לאחר, כלומר, אחרי שהבן אדם מקבל בפחות או יותר מודע או לא מודע לפקאג' הזה שהוא בא איתו ביחד עם התבנית שבה הוא מוצא, אז מתחילה הבחירה שלו, אוקיי, יש לי תאורים הללו, נולדתי בארץ המוצא הזה, המגדר שלי הוא X או Y, יש לי השכלה כזאת או כזאת, אני חי בחברה מערבית יותר או פחות, לא משנה מה. מה אני עושה מכאן ואילך, במודע או לא במודע, זה כבר הבחירה של הבן. מכאן מתחילה הבחירה, מכאן ואילך. אוקיי. מתחילה הבחירה שלו, אוקיי. לדעתי. תודה, בבקשה. מה שהגברת שם אמרה, אני חושב ש... את הגברת. בעניין הבסיס. אני חושב שלכל אחד יש את ה... וזה באמת האידיאולוגיה שלי, לא תמשים. לכל אחד יש את היכולת לבחור. גם אותו ילד שגדל במשפחה לא בעלת אמצעים, לעומת אותו ילד שגדל במשפחה בעלת אמצעים, זאת אומרת, לשתיהם יש את היכולת לבחור. נכון שה... המצע שלו והמצע שלו הם שונים, זאת אומרת, אולי לא יהיה יותר קל לממש החלטות כלשהם ולא יהיה יותר קשה, אבל אתה יכול לבחור יש לשניהם, לראות מה טוב, מה לא טוב. וכשאני אומר ילד, אני מדבר על לא ילד בן 10, אלא מישהו קצת, אדם קצת יותר בוגר, שהוא סביבות גיל 17, 18, 20, שהוא מתחיל להבין את החיים ובאמת יודע להגיד זה טוב, זה לא טוב. אוקיי. אוקיי, אז בואו נסכם את מה שפה נאמר. כולם מסכימים עם זה שיש דברים שנוחתים עלינו בלי שנבחר אותם, לא רק עם הפקאג' הזה שדיברת עליו, שרון, אלא גם לצערנו במהלך החיים לפעמים נוחתים עלינו אי אלו דברים שלא בהזמנה, שזה דבר נתון ויכול לקרות לכל אחד. עדיין בתוך כל זה, בתוך המרחב הזה, יש הרבה משחק לאנשים כאלה ואחרים, ושם הם יכולים בעצם לפלס את דרכם בצורה כזו או אחרת. בואו נסכים על כך שיש אנשים שאולי יהיה להם קל יותר, יהיה להם פשוט קל יותר לממש את החלומות שלהם, מיד נגיע לנושא הזה של מימוש, להגיע לאן שהם רוצים להגיע וכו'. ויהיו אחרים, אם נזכר עדיין באדלר,
שדווקא אולי הקושי הוא זה שידרבן אותם. אתם זוכרים, הנחיתות לעומת העליונות, יכול להיות שאצל אנשים מסוימים, זה בעצם מה שייתן להם את הדלק, את הדלק לפעילות שלהם, להתרומם מעל משהו. אני, בלי להזכיר שמות, יכולה לחשוב על כמה טייקונים, אפילו במדינת ישראל הקטנטנה, שהתחילו ממש מאפס, והיום הם בין, ברשימת החמישה, שישה, אני לא סופרת האמת, העשירים ביותר של מדינת ישראל, לעומת הרבה אחרים שנולדו עם כפית זהב בפה, ובמקרה הטוב לא שרפו את הכסף של ההורים שלהם, כי גם כאלה יש. אז יש הכל, וזה באמת נכון. אז אתם מתחברים נכון לרעיון הזה של הבחירה. אני רק אוסיף לרעיון הזה, שגם כאשר אנשים קוראים להם דברים כאלה ואחרים, לפי הגישה ההומניסטית, הם בוחרים איך להתייחס למה שקרה להם. הם בוחרים האם להתייחס לזה כאל משהו שלילי, איזה מכת מוות שבעצם לא תאפשר להם לעשות שום דבר, ולא תאפשר להם בעצם לפרוח או להיות אי פעם מאושרים. ויהיו אחרים שיחליטו, ופה הדגש הוא על ההחלטה, כי זה משהו תבוני, יחליטו שמה שנפל עליהם הוא בעצם איזשהו פתח אולי לשינוי, שהשינוי הזה אולי אם לא היו יוזמים אותו מלכתחילה, אבל אם הוא כבר קרה, אז הם ייקחו את זה למקום הרבה יותר טוב עבורם, מקום שבעצם תמיד הם רצו, אבל היה להם נוח מתחת לפוך. אני חושבת שזה מדבר אליכם בבוקר כזה. ומכאן אני עוברת לעיקרון נוסף של הגישה ההומניסטית, שמדבר על החוויה הסובייקטיבית של האדם. החוויה הסובייקטיבית של האדם היא זאת שקובעת. בתוך הזרם ההומניסטי יש עוד כמה זרמים. אני חושבת שלא רשמתי לכם אותם בפעם שעברה. פנומנולוגי, פנומנולוגי. זה לא שייך בתוך ה... איפה זה שייך? זה בתוך זה. זה בתוך זה, כן. זה הזרם ההומניסטי, זה הגג. תחת הגג הזה יש גם עוד תת זרמים. אחד מהם נקרא הזרם הפנומנולוגי. פנומן, אנחנו יודעים, שוב, בשפה היומיומית אנחנו אומרים הוא ממש פנומן, אבל זאת מין השאלה לכך שהוא תופעה. כן, פנומנון באנגלית, תופעה. עכשיו, תופעה במובן הזה ההומניסטי, זה אומר שאני חי את התופעה. אנחנו עכשיו נמצאים כולנו באותו אולם, באותה שעה, כל התנאים הפיזיים מאוד דומים, והחוויה הסובייקטיבית שלנו יכולה להיות מאוד שונה. בטח שלי שונה משלכם. זה ברור, כל אחד שיעלה לכאן, תהיה לו חוויה סובייקטיבית שונה ממה שעוברת על מי שיושב שם, אבל זה לא אומר שכל מי שיושב בצד שלכם חווה את אותה חוויה. יש כאלה שסובלים נורא, יש כאלה שנהנים, ויש כאלה שבסדר להם. יש כאלה שחם להם, שקר להם, שלא חם להם ולא קר להם, למרות שכביכול יש אותה טמפרטורה בחדר. על זה מדבר הפנומנולוג, הרעיון הפנומנולוגי, שלכל אחד יש איזושהי אמת משלו, לא מתווכחים איתו. וכשנגיע לרוג'ר, זה עוד מעט, אז תראו שהוא בכלל, הוא מקבל את זה כנתון. זאת נקודת מוצא, הוא לא מתווכח עם זה, הוא לא בא ומנסה לשכנע שזה לא נכון עובדתית, אין שום קשר. כלומר, המציאות הסובייקטיבית היא הקובעת ולא המציאות האובייקטיבית. האם יש דבר כזה מציאות אובייקטיבית? האם יש טוב, רע? אדם שמרגיש שכל החיים שלו זה כישלון אחד גדול. האם יש טעם לבוא ולהראות לו שבעצם הוא אמור להיות האדם הכי מאושר בעולם, שהוא מצליחן בכל קנה מידה?
האם זה עוזר? הפנומנולוגים טוענים שזה לא עוזר, זה רק מרגיז יותר. למה זה יכול להרגיז מישהו? אתה שולל ממנו את האמת שלו. כן, באיזה זכות אתה שולל, וגם זה מראה שאתה לא מבין אותי, וכנראה זה מאוד מתסכל כשלא מבינים אותנו. אתם מכירים ילדים שלא מבינים אותם, איזה התקף זעם הם תופסים באותו רגע. אז מבוגרים יודעים קצת להסוות את זה. או ההפך, איזה הרגשה נפלאה יש לנו כשמבינים אותנו. כשמישהו יורד ממש ממש לסוף דעתנו בניואנסים. זה עושה לנו נורא נורא טוב. וברגע שמישהו מתחיל להתווכח איתנו, לנסות לשכנע אותנו, אפילו לטובתנו, בעצם לראות את הצדדים היפים, על פי הזרם הזה הוא חוטא לאדם. הוא לא עושה לו שירות טוב. כי קודם כל זה לא יעזור. לכל אחד יש את החוויה הסובייקטיבית שלו. וזה לא משנה מה אתה, האדם האחר, חושב על החיים שלי. בעיניים שלי, מתוך המקום שלי, זה רע. בשבילך זה היה טוב. זה דבר אחד. ומעבר לזה, הוא גם לא... הוא בעצם יראה לו שהוא לא מקבל אותו, ולא מבין אותו, ואז זה עוד יותר מתסכל, ובעצם הוא לא יוכל לספוג ממנו בעצם שום דבר. אין להם מכנה משותף. אנחנו נעמיק את זה בהמשך. כמסקנה של כל העקרונות האלה, אפשר לומר שאני מיד אגיד מילה גם על הזרם הזה. אפשר לומר שהזרם ההומניסטי רואה באדם יצור רציונלי, יצור תבוני, חכם, שיודע מה שהוא עושה, שעושה מה שטוב בשבילו. זה גם מצבע בעצם את העניין של פסיכולוג, מי הוא... האם אנחנו חייבים ללכת לפסיכולוג, כל אחד מאיתנו, אם יש לנו בעיה, או שאנחנו מספיק אינטליגנטים כדי שתהיה לנו יכולת לפתור חלק מהבעיות שלנו, בזכות התבונה שלנו, בזכות הניסיון שלנו, וזה מעמיד אותנו בעצם במקום אחר לגמרי. יש כאלה שיכולים לבד, יש כאלה שצריכים את העזרה. אז יש שיטה, אנחנו נדבר היום על השיטה של רוג'רס כמובן, אבל כל הטרמינולוגיה היא שונה, הוא קורא לעצמו יועץ, ולמי שבא אליו, מי שמשלם לו את הכסף, הוא קורא לו הנועץ. הנועץ, לא הלקוח. או הלקוח, הלקוח, הנועץ, ולא המטופל. כן, בבקשה. זאת אומרת שהזרם ההומניסטי יוצא מהנחה שהאדם יוצא תבוני והוא עושה מה שטוב בשבילו. עכשיו, גם בכלכלה, אני אגיד משהו מקביל, האמינו המון המון שנים שהשוק מתנהג כי אנשים מנסים לעשות את זה באופן רציונלי, נכון. למקסם את הרווחים שלהם. נכון. עד שבא קהלמן, סליחה ששכחתי את השם של השותף שלו, טברסקי. אנחנו בסדרה של מחקרים שזה פשוט בולשיט, אנחנו מקבלים כן. החלטות שהן... לא בדיוק אמוציונליות, אבל הן לא מודעות, הן מונעות מתחפים פנימיים, נכון. והן לא רציונליות בכלל. נכון. זה מה שמעניין, שפרס נובל בכלכלה ניתן לשני פסיכולוגים. וזאת גאוותנו הגדולה. באמת. כן? וכן, כל הכלכלה מבוססת על אמוציות, בעצם. מתי השוק פורח? אחרי... אחרי מלחמה, זה ידוע, אחרי מלחמה אנשים רוצים פיצוי על כל הסבל שהם סבלו שם בחדרים האטומים וכו' וכו'. ואז הם הולכים ומבזבזים כסף בלי הכרה, הם קונים דברים שהם לא ממש צריכים. כי הם נהנים מעצם הקנייה, הם נהנים מזה שהם... מזה שהם חיים. א', חיים וב', מסוגלים גם לבזבז ולהראות לעולם שהם עשירים וכו' וכו'. זה נותן המון הנאה וגם הנאה של המשק, זה ידוע, בונים על זה. במשק. אני אסביר איפה הנקודה השונה טיפה. מה שאמרת הוא נכון בהחלט. והעולם מתנהל הרבה מאוד על אמוציות ולא על רציונליות. ויש עכשיו מישהו שממשיך את דרכו של שני החתני פרס נובל האלה. יש לו סדרה של ספרים, דן אריאלי בדיוק, שמדבר על הרציונלי, לא רציונלי ולא במקרה, ולא רציונלי ולא נורא. ובאמת הוא הקדיש את עצמו לחקר ההתנהגויות הכלכליות הלא רציונליות של בני אדם. וזה מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין.
זה לא סותר את הגישה ההומניסטית, כי הוא זה. הם לא טוענים שאדם מתנהג באופן רציונלי. זה לא מה שהם אומרים. גם אם אדם עושה שטויות, זה טוב בשבילו. זה בדיוק הדגש. שטויות בעיניך, או בעיני מישהו אחר. בעיניו זה משרת את המטרה שלו. זה מה שהוא היה צריך. זה מה שטוב לו. אני אפילו הייתי אומרת שזה משתלב עם הרעיון הזה. זה שאדם הוא יצור שהוא יודע מה טוב בשבילו, זה אומר שהוא מוכן להשקיע כסף במשהו שלא שווה את הכסף הזה, אם זה עושה זה משהו זה אחר. זה נותן לו סיפוק. לא חשוב. למה? מה ההבדל בעצם? אחד הדברים שדן הרי לדיבר, זה שאנשים לדוגמה נחשבים לחיסכון פנסיוני, הם לא יכולים נכון. לראות את עצמם עוד 30-40 שנה. נכון. אז זאת אומרת, כשבן אדם מבזבז כסף עכשיו, אז הוא עושה מה שמספק אותו, לא מה שטוב לו. אתה מתייחס שוב במונחים האובייקטיביים. מה מהתחום הכלכלי? לא, לא, אתה אומר מה שטוב לו. בחיים. אוקיי. הבנתי למה אתה קורא, כשאתה אומר... אוקיי. ביחסי זוגיות ומשפחה, what's so ever. אוקיי. אדם לוקח מהבת מהצד ולא מנסה להשקיע ביחסים עם אשתו. אוקיי. זה קל, כי זה יותן סיפוק לאגו, כי אלף אחד. אוקיי. יכולים לצאת הרבה מאוד מקבילות לאותם דחפים מניעים, פעם זה בתחום הכלכלי ופעם זה בתחום אחר, זה לא משנה. אנחנו עוזרים חזרה את פרויד. נכון. מה שבטוח שרוג'רס, למשל, כאחד התיאורטיקנים ההומניסטיים, לא ישפוט אדם כזה. הוא לא יגיד לו, זה לא מוסרי מה שאתה עושה, או זה לא בסדר, או בעצם אתה בורח מהבעיה. הוא לא ישפוט אותו. זה אחד העקרונות שאנחנו מיד נגיע אליהם, מאוד מאוד חזק אצל רוג'רס, זה היעדר שיפוטיות. למשל, הוא יכול לשקף לו, להראות לו מה הוא עושה וכולי, אבל קודם כל יש פה אלמנט של בחירה, אדם בחר בזה, כי הוא יכול היה בהחלט להיות אחרת, וזה מה שטוב לו, לא במובן האבסולוטי, אני חושבת שהבנתי על מה אתה מדבר, לא ברמה המוחלטת שבאמת מזה הוא יהיה... לא תמיד רק המיידים, לא תמיד רק המיידים. יכול להיות שבאמצעות זה שהוא עושה משהו שהוא לכאורה לנו נראה טעות, בשבילו, עם מבנה אישיות כמו שלו, עם היסטוריה כמו שלו, יכול להיות שזה היה הדבר הטוב ביותר. או בנסיבות מסוימות זה היה הדבר הטוב ביותר שהוא יכול היה לעשות לעצמו. זה לא אומר שאחר כך זה יפסיק להיות טוב לו והוא לא יחפש דרך אחרת. אנחנו מיד נדבר על הגשמה עצמית ואז תראה איזה משתנה. היות ואנחנו בקורס ניהול, אז אני אומר, אוקיי, כשאני נתקל בעובד כזה, ואני רואה שהוא נע בתוך לופס... מה זה כזה? שמחפש את מה שייתן לו את הסיפוק המיידי שלו. אוקיי. שהוא לא מוכן להקריב בשביל מטרות ארוכות טווח. אוקיי? אז אני, בתור מנהל, אני לא שופט אותו, כאילו, כל הכבוד לך, אבל אם אני רוצה להוציא אותו מתוך הלופ הזה ולתת לו להתקדם, אני איפשהו צריך לתת לו איזו דחיפה קטנה. אני צריך אוקיי. להתקן, צריך לשים לו איזושהי מראה, כן? בהחלט, מראה כן, זה גם מה שרוג'רס עושה. אני מנסה לחשוב איפה טעיתי בזה שמה שהבנת זה שרוג'רס או ההומניסטים מדברים על סיפוק מיידי. זה לא בהכרח, לא חייב להיות סיפוק מיידי. זה משהו שהאדם... יודע יותר טוב מאחרים מה טוב בשבילו, כנגד כל הדעות, כנגד נורמות מסוימות. הוא יודע מה טוב בשבילו. לאו דווקא לטווח הקצר, לאו דווקא כי הוא בורח ממשהו, אלא כי בשבילו, בשונה ממישהו אחר, מאוד דומה לו, זה מה שצריך להיות, זה מה שהוא היה רוצה שיהיה. לאו דווקא במובן של ככה הוא פותר בעיות וממשיך הלאה. אולי איפשהו פה הובלתי לכיוון לא כל כך נכון, אבל תנסה כאילו להתנתק מזה ואז לראות איך אנחנו ממשיכים הלאה. אני רק אגיד מילה על הזרם האקזיסטנציאליסטי. הוא שוב קיים, הזרמים האלה קיימים בלי הפסיכולוגיה, הרבה מאוד שנים, בעיקר בספרות, אלבר קאמי, מי שמכיר, הדבר, חלק גם למדו את זה אולי לבגרות וכו'.
זה בא מהשורש to exist, להיות קיים, וזה מדבר על מוטיבים מאוד פילוסופיים עמוקים, מאוד בסיסיים של קיום האדם, משמעות החיים, אני חי למה, מה אני עושה פה בעצם בעולם הזה, דברים יותר בסיסיים, ומתוך זה ניסיון לעזור לבני אדם. אני מקווה שבשיעור הבא נוכל להקדיש זמן לויקטור פרנקל, שהוא הנציג של הזרם האקזיסטנציאליסטי, מאוד מעניין, מאוד מרתק, ונוכל להמשיך הלאה. מכאן אני רוצה לדבר באופן ספציפי על התיאוריה של רוג'רס. כל מה שאמרתי על הזרם ההומניסטי נכון לגבי התיאוריה של רוג'רס. הוא אימץ את העקרונות האלה כפי שהם, והניח עליהם את הגישה שלו, הגישה הטיפולית המעניינת שלו, מאוד ייחודית ומאוד מחמיאה לאדם. כן? כל הנושא הזה מוציא אותנו טובים בקטע הזה. כמה מילים על רוג'רס עצמו. הוא נולד בארצות הברית באמצע המאה ה-20. ככה בשליש הראשון של המאה ה-20. הוא התחיל את הקריירה שלו דווקא בתחום החקלאות. הוא למד בכלל חקלאות. ומתישהו בין תואר ראשון לשני, הוא במסגרת של חילופי סטודנטים במזרח, בעצם שהה איזה שנה, שנתיים במזרח, והוא חזר לגמרי אחר, והוא החליט להתחיל את הכל מחדש, והוא למד תואר ראשון, שני ושלישי בפסיכולוגיה. ממש שינה את עצמו מקצה לקצה, כי נכנסו לו כל מיני רעיונות לראש, והוא הבין ש... תראי, בארצות הברית הם לא עושים צבא, אז הוא היה בערך בין 30, משהו כזה, לא כל כך מאוחר, כן, זה לא כמו בארץ, והיה לו מספיק זמן גם לעשות את כל התארים האלה וגם להגיע לתהילה. רוג'רס היה מאוד ידוע, הוא היה חביב הקהל, הוא היה אדם מאוד פתוח, מאוד עם רצון בעצם להנחיל את המשנה שלו להרבה מאוד קהלים, להורים בעיקר. אתם, כשניכנס לזה, תבינו גם איך זה מתחבר לנושא של חינוך ילדים בבית. והוא הלך לעולמו לפני כ-20 שנה, לא יותר. בעצם הוא די מודרני. מאוד, מאוד אהוב עליי, לפחות הרעיונות שלו מאוד אהובים עליי. גם אין איזה סנסציות שקשורות, הוא לא כזה, אין שום דבר פיקנטי שנדבק אליו ולאיש הזה. הוא היה איש משפחה, היו לו 5 ילדים, הוא היה כזה מהמיינסטרים, ובאמת מאוד התקבל ומאוד התחבב באמת על אוכלוסיות מאוד מאוד גדולות. ועד היום יש לא מעט פסיכולוגים שעובדים על פי השיטה שלו. שיטה שמתאימה, אנחנו תכף נראה למי מתאימה, לסוג מאוד מאוד מסוים של אנשים שנמצא בבעיות כאלה ואחרות. לאחרים הוא לא מתאים כל כך, אבל זה כבר אנחנו למדנו. אז שוב אני אמחק פה ואני ארשום מספר עקרונות של רוג'רס. רוג'רס דיבר על כך שבמהלך חיים של אדם, בדרך לבניית האישיות שלו, אופן ההתנהגות שלו שבעצם נקבע לכל החיים, יש שני סודות מאוד מאוד חשובים. אפילו הוא לא הכריע עד סוף חייו איזה משני היסודות שאני אציג בפניכם חשוב יותר. שניהם חשובים כמעט באותה מידה, שהם בעצם מנחים אותו ומובילים אותו לבניית מי שהוא יהיה בתור אדם בוגר, האישיות שלו, אופן ההתנהגות שלו, המחשבות, רצונות, שאיפות שלו, ובעצם יקבעו אם הוא יהיה אדם מאושר בחייו או פחות מאושר. הוא זה שדיבר על הצורך בהגשמה עצמית. אני חושבת שנחשפתם לרעיון הזה בצורה חלקית אצל מאסלו.
סליחה? הפירמידה. נכון. מאסלו דיבר על היררכיה של צרכים, כשהוא מזכיר את ההגשמה העצמית, סליחה, כמשהו בעצם אילאי, משהו שרק מעט מאוד אנשים יכולים להגיע אליו, ומשהו שאפשר להגיע אליו רק אם עוברים בעצם את הרמות האחרות. זה לא שלבים, אלא רמות, ויש כאלה שלעולם, לעולם לא יגיעו. רוג'רס סבור אחרת. רוג'רס מתעקש על כך שכל אחד מאיתנו נועד ונולד כדי להגשים את עצמו. משהו, זה מין משהו ב-DNA שאנחנו נולדים איתו, לא כתוב שם במרכאות מה תהיה הגשמה עצמית. זה לחלוטין פתוח. אתם זוכרים כמה הומניסטים הם פתוחים וסובייקטיביים ולא שיפוטיים. אתה יכול לרצות להיות מה שאתה רוצה. אבל כל אדם יש משהו שהוא רוצה לממש, משהו שהוא מרגיש שזאת תהיה ההגשמה העצמית שלו, וזה מה שמניע אותו כל החיים. מאוד דומה ליהדות. דוגמאות. מאוד דומה ליהדות. במה? זה שכל אדם כביכול הגיע לעולם בכדי להגשים איזושהי, מה שנקרא בשפה היהודית, תיקון כלשהו. אוקיי. תיקון שהוא צריך לתקן בעצמו באישיות שלו. נכון. מאוד מעניין, בהחלט. הבעיה עם ההגשמה העצמית זה שאתה מגיע לנקודה ואז אתה רוצה... לא, לא על פי רוג'רס. על פי רוג'רס אין לך שום בעיה. מיד אסביר למה לא. זה קצת דומה, איפשהו בכתבים של רוג'רס הוא מדבר על כך, שזה די ביולוגי העניין הזה. עד כמה שזה יישמע לנו מוזר, זה כל כך טבוע בנו, הצורך הזה להגשים את עצמנו, ש... אם נסתכל על, אפילו בחי, בצומח, נניח שנסתכל על סוג של צומח, נניח דקל ננסי, לעומת דקל רגיל. שהדקל הננסי, מהי שאיפת חייו בעצם? להיות דקל ננסי גדול יותר ומטופח ובריא ועשיר. ומה ההגשמה העצמית של דקל גבעת צמרת? להיות גבוה, אבל כל אחד מהם, לא חשוב מי הוא, רוצה בעצם לממש את עצמו, את המקסימום שלו. זה מה שמשותף. אפשר לראות את זה בחיות, בכלבים. כן, יש לנו את הפינצ'ר הקטן. אוקיי, כמה שלא נאכיל אותו, אין מה לעשות, הוא לא יהפוך להיות רועה גרמני. וההפך, גם אם נזניח חלילה איזה כלב שמיועד להיות גבוה, לא יעזור, הוא יהיה כזה מסכנון, אבל הוא יגיע לאיזשהם ממדים, כי הוא מיועד להגיע לממדים האלה. עד כדי כך רוג'רס היה משוכנע ברעיון הזה, שאומר שזה גם אצל בני אדם ככה, שבני אדם יעשו הכל כדי להגשים את עצמם, שמרגישים שהם מוכרחים להגשים את עצמם. לכל אחד יש הגשמה עצמית אחרת. אין הגשמה עצמית טובה לעומת הגשמה עצמית לא טובה. אין הגשמה עצמית מכובדת לעומת אחרת שהיא פחות מכובדת. יתרה על כן, לאותו אדם יכולות ואולי אפילו צריכות להיות הגשמות עצמיות רבות. בכל תקופה בחיים ההגשמה שלנו העצמית היא אחרת, וזה בסדר. זה בסדר שבתור ילדים אנחנו חושבים על עצמנו מה אנחנו רוצים לעשות כשנהיה גדולים, ויש לנו איזשהו כיוון מסוים, ואז כשאנחנו מתגלגלים בחיים, אנחנו או מי שהיה פה נורא מודאג מה עושים כשמגיעים, או שמגיעים, או שדווקא לא רוצים להגיע יותר, זה לא מתאים לי, ואז אני מחליף, או שבעצם אני מגיע למשהו מסוים, אבל נפתחות בפניי עוד אפשרויות, ואז אני בכלל מרגיש שבעצם ההגשמה העצמית שלי תהיה משהו אחר. זה המקום לומר שההגשמה העצמית זה לאו דווקא איזה מקצוע או עיסוק מסוים, או משהו שלמדתי לעשות אותו. זה יכול להיות, אבל לא לזה רוג'רס מתכוון. ההגשמה העצמית זה לא רק להיות רב חובל, או ראש ממשלה, או דייג, או משהו שבעצם מצביע על אורח חיים כזה או אחר. הגשמה עצמית מתקיימת אצל אדם כאשר הוא חש במונחים הסובייקטיביים שלו שהפוטנציאל שלו ממומש.
ופוטנציאל יכול להיות בהרבה מאוד מובנים. זה יכול להיות באיזשהו כישרון אומנותי, כזה או אחר, לפעמים אפילו יותר מאחד. זה יכול להיות כישרון חברתי יוצא מן הכלל. אנשים שמרגישים שיש להם כישרון פנטסטי לסחוף אחריהם אנשים, ולהלהיב אנשים לעשות איזשהו שינוי חברתי. זה מה שיש בהם, זה בוער בהם כאש בעצמותיהם. אחרים מרגישים שהורות, ההורות זאת ההגשמה העצמית המלאה. יש אולי זאת ההגשמה העצמית הכי חשובה, ובצד זה יש עוד דברים, בצד האינטלקטואלי, בצדדים האחרים, אבל ההורות זאת ההגשמה העצמית הכי חזקה שלהם. מכובד מאוד, אין פה שום קטע שיפוטי. אז מה, למרות שאת כל כך חכמה, אז מה, רק תהי אימא? אימא ורק זה לא הולך ביחד. אימא זה דבר שהוא נשגב. ואם אדם חושב שהייעוד שלו להיות הורה הכי טוב בעולם, כמו שהוא מבין מה זה הכי טוב בעולם, או שהוא רוצה להיות הורה, הוא רוצה לעסוק בזה. הוא רוצה להרגיש שמישהו זקוק לו, ושיש לו את היכולת לתת מעצמו, ולעצב חיים של אחרים, ולהעניק לאחרים, ולגדל אחרים, אז זה פנטסטי. אז אולי זה נותן לכם קצת מושגים של... למה הכוונה הגשמה עצמית? זה לא איזה משהו שאם יש לך פוטנציאל שכלי, אז אתה חייב להיות איינשטיין. לא חייב בכלל, זה יכול להיות משהו שמקנן באדם הרבה מאוד שנים, והוא אפילו הוא פחות היה פנוי לחשוב על זה, שיש לו את זה, אבל בתקופה מסוימת בחיים, כשהוא יותר אולי פנוי, הוא רוצה להגשים את זה. הוא רוצה להגשים, ושוב, לא תמיד, אל תחשבו רק על הדברים הבנאליים, אם תמיד הוא רצה לצייר או לנגן. זה הרבה מעבר לזה. הרבה מעבר לזה. דברים שאדם מרגיש שיש בו, ואלה דברים שהוא לא יצא לו עוד בעצם לממש. לממש זה אומר להפוך את זה לממש. זה בדיוק, זה עד כדי כך. הגשמה עצמית, מימוש עצמי, זה בעצם אותו דבר. כן. זה צריך להיות תהליך, זה יכול להיות אפילו תלוי סיטואציה. זאת אומרת, אם יש, לא יודעת אם רגע, אבל סיטואציה מסוימת שאדם מרגיש ממש, אז זאת אומרת, כאילו זה מספיק? לאדם מסוים, התשובה נמצאת ממש בגוף השאלה. רוג'רס יאמר על כך, שלאדם מסוים זה מספיק. זה מספיק שהיה לו רגע כזה מסוים, וזה ממלא אותו. יכול להיות שהוא ישאף לזה שיקרה לו עוד פעם משהו כזה. אבל זה ממלא אותו ונותן לו כוחות. ועבור אדם אחר זה לא מספיק לו. הוא מתרוקן אחרי זה. וזה באמת תלוי אדם. הפואנטה היא שכל אדם בעצם מחליט האם מה שהוא עושה זה הגשמה עצמית או לא. אין פה המושגים החברתיים לא בכלל... פוסחים על הנושא הזה, לא קשור בכלל למה החברה חושבת על זה, אם זה ראוי או לא ראוי, אם זה מספיק נעלה. עוד מילה, עוד רגע, גם יכול להיות שלאדם שלפנינו יש המון כישרונות, אבל הוא לא מעוניין לממש אותם בכלל, זה לא מעניין אותו לעסוק, לא טוב לו בזה. הוא גם לא רוצה להשקיע במה שהוא צריך להשקיע כדי לממש את זה. ואז הוא רוצה להשקיע במשהו אחר, שזה בדיוק מה שמעניין אותו. מי רצה? כן, בבקשה. לרוג'רס אומר שתמיד בן אדם יכול לדעת אם הוא מגשים את עצמו או לא. כאילו, יש דבר כזה שאדם לא יודע אם הוא בעצם במצב של הגשמה עצמית? יכול להיות, כן. יכול להיות מצב כזה. לרוב הוא ירגיש. לרוב, כי זה יהפוך אותו למאושר. זה יהפוך אותו למאושר יותר. את יכולה לבוא ולומר, לא תמיד אנחנו מודעים לזה שאנחנו מאושרים. אני יודעת שיש תפיסות שאומרות שרק אחרי שקורה לנו חלילה משהו רע, אז הבנו כמה מאושרים היינו עד אותו יום. אבל רוג'רס גם נמנע מאמירות כלליות, מאמירות גורפות. הוא מאוד מאוד בעד שהאדם יקבע, והוא כן מאמין שאדם יכול להבחין בזה, שהוא מימש את עצמו. יחד עם זה, יכול להיות שאחת הסיבות שהוא כן ילך לפסיכולוג, אתם יודעים, גם פסיכולוגים רוג'ריאנים גם צריכים להרוויח כסף. לא הרבה, אבל גם קצת. אז אולי בשביל זה הוא כן ילך לפסיכולוג, כדי שהוא ישקף לו בעצם, במונחים של האדם,
מה זה בעצם ההגשמה העצמית שלו, הוא יעזור לו למצוא את ההגשמה העצמית שלו. אבל לרוב הוא חושב שהוא כן מכיר, כן. אני חושב שאדם צריך המון בבנות נפשית בשביל לקבוע לעצמו מה ההגשמה העצמית שלו במנותק מקבוצת הייחוס שלו. בן אדם יכול להיות במסלול שלו מאוד מצליח, אבל אם הוא ישווה את זה לאחרים, הוא יתנהל בתחושת כישלון. אז איך רוג'רס מתייחס לזה? תמיד בכבוד. זה קודם כל. זאת נקודת מוצא. הוא אף פעם לא יאמר לו, מה אתה מסתכל על אחרים? תסתכל על עצמך. לא. הוא יצא מנקודת המוצא של האדם. ואז יכול להיות שהוא ישקף לו שבעצם ההגשמה העצמית של האדם הזה זה להיות במספר אחד. במה? לא חשוב. זה בדיוק, זה בדיוק התיאור שאתה נותן. כי מה שחשוב לאדם כזה, כמו שאתה מתאר, זה בעצם לא רק להסתפק במה שאני חושב שדי טוב לי, אלא באופן יחסי לסביבה, גם כן לקבל איזושהי הכרה. זה מה שהבנתי ממך. אז... לא דווקא הכרה. אני חושב קצת אחורה לדני, אז איפשהו כתב שכדאי לבן אדם לא לגור בשכונה של אנשים שמסתכלים יותר ממנו. נכון. ותמיד יחיה בתחושת הסכום. נכון. זה נכון. זאת אומרת, אתה מאוד קשה להתמקד רק בהגשמה העצמית. בייחוד אם יש לו ילדים. בלי קבוצת הייחוס. כל יחסי. אי אפשר לחיות בבועה. כל אחד מאיתנו חי איפשהו, זה נכון שכשזה קיצוני, כשאדם כזה, מה שדן אריאלי אמר, מאוד נכון, כשאיכשהו, לא יודעת, קיבל דירה בירושה, באיזה שכונה שהייתה אולי פעם לא שכונה כל כך יוקרתית, והיום היא שכונה מאוד, מאוד יוקרתית, יש לו בעיה נוראית. הוא והילדים שלו צריכים לברוח משם, ולקנות 4 דירות במקום טוב באמצע, מה שנקרא, כי החיים שלו היו מאוד קשים. זה נכון. וההפך, אדם שגר, אדם ממוצע, שגר בשכונת מצוקה, זה נורא נחמד, אבל תהיה לו הרגשה שהוא באיזשהו מקום מחמיץ, הוא יכול היה לקבל, לצערנו הרשויות מאוד מזניחות אזורי מצוקה. מזניחות וכאילו הופכות להיות, כן, מנציחות, שותפות לכך שהם תמיד יהיו אזורי מצוקה. ואז זה גם לא מומלץ, כן? הוא יכול לחיות על פי רמתו, ואז הוא ירגיש הכי נוח. זה מהאספקט האחד, אבל יכול להיות שהאדם הזה, המימוש העצמי שלו, בכלל לא בתחום הכלכלי או הפיננסי. בכלל, הוא היה רוצה לתת מעצמו, וביום שיתאפשר לו לתת מעצמו לאחרים, אז הוא ירגיש שהוא מממש את עצמו. לאו דווקא ברמה של הישגיות, או לאן הגעת בחיים. ועבור אדם כזה, אני דווקא כן חוזרת אל האדם שאתה רואה לנגד עיניך, אז רוג'רס יזרום איתו, יגיד לו, אוקיי, בשבילך הגשמה עצמית, זה להיות מספר אחד, להיות הכי טוב במקום שבו אתה נמצא. ואז הוא יעזור לו להגשים את עצמו במונחים של האדם עצמו. הוא לא יגיד לו, זה לא רציונלי, מכל אחד יש אחד יותר טוב, הוא לא ידבר איתו בצורה הזאת. הוא לא בא להוכיח אותו, הוא לא בא להראות לו שהוא טועה. הוא לא בא להראות לו שהחשיבה שלו היא לא תוביל אותו לשום דבר טוב. אלא הוא יבין שמדובר באדם שבשבילו זה הדבר הכי חשוב, להיות הכי הכי טוב. למה? זה תשאל את פרויד, הוא יסביר לך כבר. בסדר, אבל זה מה שחשוב לו. בבקשה. דיברת על זה שבתקופות שונות בו דברים יכולה להיות הקשבה. כל מיני הגשמות. נכון. גם בנקודת זמן אחת יכול להיות, כי כן. המושג הזה, הגשמת לי, כאילו נורא מפרס, כן. מושמע נורא גדול, אבל אדם יכול להרגיש שהוא מגשים את עצמו בכל מיני. בהחלט, בהחלט כן. אבל עדיין יש משהו דומיננטי אחד. יש משהו ששם זה הכי הכי חשוב לאדם. ורק הוא קובע מה הוא מבין כל הדברים. כמו שדיברתי על הורות, שיש אנשים שהם מאוד, באמת מקשימים הרבה חלקים של עצמם, בתחומי חיים שונים, אבל לא מממשים את עצמם בתחום של זוגיות, או בתחום של הורות, וזה מאוד חסר להם. ואז הם יהיו פחות מאושרים, כי את זה הם לא מימשו. את הדבר שהם מרגישים שהם מאוד מאוד טובים בו. יכול להיות
יכולים לעשות. אנשים, יכולים להיות שני אנשים ששניהם יראו בהורות כאיזושהי הראשונה עצמית, אבל אחד הוא מאוד מחמיר עם עצמו ומאוד מרגיש שהוא לעולם לא מגיע לשם, למרות שהוא יודע ששם, זאת אומרת, שם הוא באמת יגשים את עצמו, ויש, זאת אומרת, זה גם מאוד אינדיבידואל, זאת אומרת, יש שני אנשים שההורות יכולה להיות עבור המגשמה עצמית, רק כשאחד ירגיש שזה ממש, שנקרא פיפיל, כאילו ממש ממלא אותו, והוא כן מצליח להגיע לשם, ויש אחד שכמה שהוא ירצה להיות שם, הוא ירגיש שזה מה שהוא כאילו, זאת אומרת, זה עניין גם של כמה מהאדם מחמיר עם עצמו, כמה מהאדם נותן לעצמו להרגיש. זה בסדר, אבל עדיין, לפי מה שהתרשמתי, עבור שניהם זאת ההגשמה העצמית שלהם. זה בסדר, יכול, הם בוודאי עושים עוד דברים בחיים. יש להם עוד מעגלים חברתיים ועוד סיטואציות שבהם הם מממשים חלקים אחרים של עצמם. היסוד השני שרוג'רס דיבר עליו, שהוא מאוד מאוד משמעותי לאדם ולהיווצרות האישיות שלו, הוא בעצם קבלה עצמית. קבלה עצמית. ואיך זה קורה? מה זה אומר בעצם? כל הנושא של קבלה, כל הנושא של קבלה עצמית, קבלה עצמית חיובית. מתי אנחנו אומרים שאנחנו מקבלים מישהו? מישהו אחר. אחרי שנקבל כעצמי. כן, זה לא, כן, אבל למה אנחנו מתכוונים? לא בתהליך, אלא למה אנחנו מתכוונים? שאנחנו אומרים, נקבל אותו. אני לא מנסה לשנות אותו. שהוא מתאים לנו, כאילו במחשבות שלו אולי... שהוא מתאים לנו? לא בהכרח. אני מקבלת בן אדם מסוים. מסכימה איתו? מסכימה איתו, אז זהו שלא. אני חיכיתי שמישהו יגיד, שאני אגיד שזה לא. להסכים עם מישהו ולקבל אותו, לפעמים זה הולך ביחד ולפעמים זה לא הולך ביחד. וזה הניואנס החשוב לרוג'רס. שלקבל מישהו זה... לקבל אותו, את ההוויה שלו, גם אם אני לא מסכימה עם רוב ההתנהגויות שלו, עם חלק גדול מהדעות שלו, עם חלק מהבחירות שלו, מההחלטות שהוא עשה בחיים, מסגנון הלבוש שלו, מהמוזיקה שהוא אוהב, מהמון דברים אני לא מסכימה, ואפילו חולקת עליהם, אבל אני מקבלת אותו כאדם. עכשיו, אני יודעת, יש לי... ניסיון בקטע הזה, יש פה, זה לא פשוט, ותכף נלך עם זה אחורה, איך זה מתחיל, וזה תמיד מתחיל עם ילדים מאוד קטנים, ואם לנו קשה להבין את המשמעות, אז בטח ובטח לילד קטן קשה להבין על מה מדובר פה, אבל בואו ננסה להיכנס לראש הזה של לקבל מישהו. יש פה מישהו מכם, בלי לציין שמות או... אנשים ספציפיים שיש להם קושי עצום לקבל מישהו מסוים? שרים יד, כן. אין דוגמה, לא יכול לסדר אנשים דוגמה של דוגמה עם בטלנים, עצלנים, אלה שיפות בחיים. זה לא מקובל עליי, זה לא מתחבר איתה. אוקיי. אז בהנחה, ואתה לראות, כזאת אישה, לא הייתי מתחבר אליה. אוקיי. זה השקפה שלי. אוקיי. אבל אני רואה בבן אדם כזה... בסדר גמור. אני רואה בבן אדם כזה... בטלן? לא, כן, okay. בטלן. אוקיי. Okay. זה... הוא הובל אולי לדרך כזאת שלא באשמתו, אולי דווקא צריך לעזור לאחד כזה. זאת אומרת, אני נגיד... הוא בטלן, לא רוצה שתעזרי לו. לא, אבל אני לא רוצה נגיד מי שתעזור. הוא מתבטא לו בכיף. אבל אתה מגיע לסיטואציות כאלה לא סתם. זאת אומרת, קורה משהו בדרך שאתה מגיע לסיטואציה כזאת, ואתה כל אחד. אוקיי, אוקיי, בסדר. אני מכבדת את מה, אני פה זה רק תרגיל, שלא חלילה, לא להעלב באופן אישי ממשהו. אני מדגימה בסך הכל את רוג'רס ואת הרעיון של קבלה, שהוא נורא נורא קשה להבנה. נורא קשה להבנה. תבינו שגם רוג'רס גוזר במרכאות על המטפלים שאמורים לעבוד על פי הגישה שלו, שהם חייבים לקבל את הלקוח, כמו שהוא. ואם לא, הם צריכים פשוט בצורה הכי אלגנטית לעשות הצרכות, העברות, בצורה הכי הכי עדינה שלא ירגישו. כלומר, אין מצב שפסיכולוג רוג'ריאני יטפל במישהו שהוא לא מקבל אותו כאדם. הוא לא חייב לאהוב אותו, הוא ממש לא חייב להסכים איתו או עם צורת החיים שלו. הוא לא שיפוטי, הוא לא אומר, הוא בן אדם טוב, הוא חכם, אני מקובל עליי כל מה שעושה. הוא חייב לקבל אותו כאדם, ואם יש לו קושי, הוא חייב להפסיק לטפל בו. אבל
כן. אנדי רוג'רס מדבר פה על פסיכולוג, זה העבודה שלי. נכון. זה משהו אחר לחלוטין. נכון. אני בעבודה שיכול לנך להיפגש עם מנהל שהוא נלך רשע וגרוע מאוד, אבל זה עבודה, אין מה לעשות. נכון. שכרגע זה המצב, זה הנתון. נכון. אבל לחיים שלי האישי דוגמה, לא יקבל דוגמה אחת כזה. אתה צודק. אז מה שרוג'רס מדבר כנראה זה על פסיכולוג, שזה המטופל שלו. נכון. זה המטופל שלו כמו שהוא, ואין ברירה אחרת. לא, יש ברירה, להעביר אותו. זה מה שאני מנסה לומר, שאם הוא לא מצליח לקבל אותו, הוא מנסה. נגיד, הוא מנסה כמו, תזכרי לי עכשיו, סיגל, לחשוב למה הוא הגיע לזה וכו', ולנסות לקבל אותו כמו שהוא, וזה לא עובד, אז אסור לו, על פי האתיקה המקצועית הרוג'ריאנית, להמשיך להיות הפסיכולוג שלו. הוא חייב להעביר אותו למישהו אחר. אז הוא לא יבין אותו. כי אז כל הטיפול מבוסס על זה. מיד אני אדגים איך זה מבוסס. ואתה צודק ב-100%. למה אתה צריך לקבל כל אחד? אתה לא חייב. אתה לא חייב. אני אסביר את מי אתה כן חייב לקבל כמו שהוא. מיד נגיע לזה. כן. ומה זה מתבטא לקבל עוד פעם? כן, לקבל זה אומר שאתה... מסכים עם זה שככה בן אדם הזה, שהוא גם בן אדם, הוא גם אדם ויש לו דעות שונות משלך, המעשים שלו יכולים להיות חלק מאוד מקובלים עליך, חלק בכלל לא, אתה ממש נגד, אבל אתה מקבל אותו כאדם. יש אנשים שלא מקבלים לך את השני. בעיקר, בוודאי. אני קצת אדגים, תכף הדברים יהיו טיפה יותר ברורים, אבל במפורש יש לך זכות מלאה לא לקבל אנשים שאתה... זכות לא לקבל? כן, חוץ מאשר, תכף נגיע למי. את מי? אפשר לתת דוגמה בלימודים למשל. בן אדם שלומד טוב ואת רוצה לשבת איתו וללמוד איתו, כן. וכיף לך ואת מרגישה את ההפריה הדדית הזאת. אבל מצד שני, כשהוא מתחיל לספר לך על החיים האישיים שלו, את אומרת, וואי, כאילו, אני... אני לא מתחברת למה שהוא נכון. עושה, אני כן מקבלת אותו כבן אדם, אני לומדת נכון. איתו. נכון, נכון, בהחלט. עדיין ממשיכה את הקשר איתו. כן, נכון, נכון, נכון. את לא פוסלת אותו. כן. את לא פוסלת אותו כאדם. אבל יש לנו קווים אדומים. אני באמת ציפיתי שתגידו לי, נניח שאלתי אם יש מישהו שאתם לא מקבלים. תמיד יש קטע קשה, מאוד מאוד קיצוני וקשה, שאני אומרת, מי שאדם שרוצח, אדם אחר, אני לא יכולה לקבל אותו. בשבילי הוא לא בן אדם. לא בן אדם. אז רוג'רס יאמר שיש לי בעיה, לי טובה, אני לא בדרגה כזאת שאני מסוגלת לקבל מישהו שעשה מעשה כזה. אוקיי? בסדר? אף אחד לא מושלם. אז לזאת הכוונה, חשבתי שתדברו. יש שהוא יכול לקבל אדם. יש... לא, תראו איזה סיפור, יש לי סיפור. אבל גם כשאתה עכשיו... יש לא עומד חברתיות. לא, זה מאוד רגשי. זה מאוד רגשי. לא, שאתה באמת... נכון? אתה לא תענק להם, אולי כטיפול הכי אמפתי שיש. אבל אתה חייב, אתה עובד מחלקה פסיכיאטרית, אתה חייב לטפל... כל אוכל הסיבות, זה העבודה שלך. בסוף לא תביא אוכל הביתה. לא. זה אתה מדפק, לא, אוקיי, אתה מקבל. לא, אבל אתה... לא, ברור שזה חלק מהעבודה, אבל אתה יכול גם להגיד, אני לא רוצה לטפל ומטופל. זה שיש לנו, כדאי שבני אדם ינסו לקבל את האחר כבן אדם. ינסו, הניסיון עצמו הוא גם משהו. כלומר, זה שיהיה לנו קשה או שאפילו לא נצליח, זה סיפור אחד. אבל זה שאנחנו נעשה מאמצים, כמו שסיגל אמרה, מאמצים מנטליים עם עצמנו, להגיד, למה אנחנו לא סובלים אותו? אולי הוא מזכיר לנו איזה מישהו שפעם לא אהבנו, לנסות לעשות איזה עבודה על עצמנו, וכן לקבל אותו כאדם. הניסיון הזה הוא ניסיון חיובי, כי הוא יעשה את החברה לחברה טובה יותר. כשבני אדם יקבלו זה את זה, כי בני אדם, וגם אם, ולא ישפחו עליו איזה כוס מים כאלה עם הפנים, אז זה יהיה יותר סימפטי לחיות פה. אם כלום. יקבל אבל אנשים שעושים דברים, כמו שאמר. אוקיי. אז זה קווים, נכון? לא נהפוך בדיוק את העולם. נכון, אני מסכימה איתך, זה קווים אדומים. אולי אפילו ליצור איזשהו... נורמות שליליות מאוד. אבל כן.
נכון. אז לזה קוראים קווים אדומים. קווים אדומים זה לגיטימי שיהיו קווים אדומים. אני מוכן הכל הכל, חוץ מי, כך וכך וכך. בסדר? אז לכל אחד יש את הקווים האדומים. בואו נראה איך זה מתפתח. אני אראה לכם איזשהו תרשים שעל פי רוג'רס, ככה אדם באמת מקבל את עצמו, קבלה עצמית חיובית. הכל מתחיל ממי? מעצמי. לא. אם לא ידעתם, מההורים. כן, ההורים אמורים לתת לילד שלהם יחס חיובי בלתי מותנה. בדיוק. לא מותנה בכלום. הורה, על פי רוג'רס, מצווה לתת לילד שלו יחס חיובי בלתי מותנה, בכלום. לא ביופי שלו, ולא בציונים שהוא מביא, ולא בהתנהגות שלו. למה הוא צריך לתת לו יחס חיובי? שלא מותנה בכלום? כן, זה... למה זה טוב, אבל למה? למה הוא מצווה לתת לו יחס חיובי? כי? הסתם הזה, בדיוק על זה רוג'רס מדבר. הבאת ילד לעולם? זהו. אני מקבל אותך, אני נותן לך יחס חיובי, כי אתה הבן שלי, או אתה בת שלי, או אתה הבן שלי לאימא, לא חשוב. הורים מצווים לתת לילד שלהם יחס חיובי בלי קשר להתנהגויות היומיומיות שלהם. זה לא אומר שהם לא גם מחויבים, רוג'רס לא מתנער מהתפקיד החינוכי של ההורים, ובהחלט התפקיד שלהם הוא גם להורות להם מה טוב ומה רע, ועד איפה מותר ללכת, והוא לחלוטין לא מסכים, ופה הגענו להסכמה, הוא לא מסכים עם כל מה שהילד עושה. הוא חייב לנסות להסביר לילד בן שנה וחצי, שזה אחד הדברים היותר קשים, את ההבדל בין אני כועס עליך לבין אני שונא אותך או לא אוהב אותך, או אני לא מסכים שתתנהג כך וכך לאחיך הקטן, או אתה אוהב אותי ולנצח אוהב אותך רק כי אתה בן שלי, לא כי שום דבר אחר, לא כי אתה נותן לי אהבה, לא כי אתה מזכיר לי את עצמי, לא כי אתה מקשים את החלומות שאני חלמתי ולא הצלחתי להקשים בעצמי. אני אוהב אותך כי אתה הבן שלי. וזה נגמר. רוג'רס גם מאמין שזה בעצם הסיפור אצל רוב ההורים בעולם. אלא מה? יש בעיות טכניות. קשה להסביר לילד קטן דברים כאלה. וההסבר במרכאות הוא יומיומי, שעה-שעה, ואנחנו לא מדברים על אפיזודות. יכול להיות ש10 או 20 פעמים הורה יכול לעשות טעות פטלית, ולדבר אל הבן שלו במונחים של אני שונא אותך, או אני לא רוצה לראות אותך, או אתה אפס. לא מתמוטטים מזה. אנחנו מדברים פה על מה שקורה ביום-יום, על הטפטוף הזה התמידי של שעה אחרי שעה של אהבה אינסופית שאינה תלויה בדבר. שהורה אמור כל הזמן לתת לילד שלו, לתת לו הרגשה שהוא רצוי, שהוא מכובד, שהוא בעל ערך, שהוא חשוב. למה? בגלל מה שהוא, הוא הבן שלו וזה מספיק, לא צריך עוד מעבר לזה. מה שרוג'רס אומר, שכל אחד רוצה ערך. כל אחד רוצה שיהיה לו ערך בעולם הזה. מאוד מאוד חשוב להיות בעל ערך. רוג'רס משווה את זה למזון לגדילה, כאוויר לנשימה. זה משהו שאי אפשר לחיות בלעדיו. אדם לא יכול לחיות לאורך שנים בלי שהוא ירגיש שהוא חשוב, שהוא בעל ערך, לפחות לאדם אחד בעולם הזה. אולי לא לכולם, זה בלתי אפשרי, ואפילו לא לרוב האנשים שהוא פוגש. אבל הוא צריך לדעת בתוך תוכו שהוא מוערך, שהוא חשוב, שהוא רצוי, שמישהו נותן לו את המקום שלו, את המרכזיות שלו. והורה צריך לתת לילד שלו, לאורך השנים הראשונות לחייו, כל הזמן את ההרגשה הזאת, בו זמנית. מצד אחד לחנך אותו, לקחת אחריות כהורה ו...
להורות לו איך מתנהגים, גם להניש אותו כשצריך, להסביר לו, למנוע ממנו התנהגויות שליליות וכו' וכו'. ובצד זה, באופן בלתי תלוי, כל הזמן לשדר לו חום, אהבה, דווקא שאינם מותנים בשום דבר. לא קשור לכלום. לא, אני אוהב אותך, אתה כזה יפה, אתה כזה חמודי. לא. זה לא הקטע. אתה, כי זה אתה. ואתה חשוב לי. זה הכל. נורא פשוט ונורא נורא קשה להנחיל את זה. זה בעצם קבלה? בסופו של דבר זה ייצור קבלה, כן. של הילד? בהתחלה, תכף תראה איך זה הולך. יחס חיובי בלתי מותנה, במהלך השנים מופנם על ידי האדם, הילד עצמו, והופך להיות יחס עצמי חיובי בלתי מותנה, שהוא בסופו של דבר מוביל לקבלה, קבלה עצמית. אני ארשום את זה כאן. קבלה עצמית, שאדם שמקבל את עצמו. מיד אני אפרט ואמחיש מה זה בדיוק קבלה עצמית. בואו נלך על מצבים לא חריגים ולא מעטים שבהם הורים לא מצליחים לתת לאורך שנים לילד שלהם הרגשה של יחס חיובי בלתי מותנה, אבל הם כן נותנים לו יחס חיובי מותנה. מה זה? אבל הילד בן שנה וחצי, בן שלוש. מה זה יחס חיובי מותנה? כשהוא מתחיל ללכת מוקדם, כשהוא אומר מילה, כשהוא מצליח לשלוט בסוגרים, כשהוא מצליח כאילו כל הדברים האלה. כשהוא מסדר את החדר, נכון? נכון? כשהוא לא בוכה. מה עוד? כן, מהפעוטון. אוקיי. מה? נכון, סמיילי. אוקיי. ומה אם לא? מחמיצים פרצו. נכון. וילד עלול להתבלבל. כן. הוא ילד. קשה לו להבחין בין ההורה עכשיו לא מרוצה ממשהו. זה לא אומר שהוא לא אוהב אותו ולא מקבל אותו, אבל הורים שלא מודעים לזה, לניואנסים האלה, לא תורכים גם להדגיש לילד את ההבדל. אנחנו נדבר בהמשך על שפה מילולית ושפה לא מילולית. אז מה משכנע יותר, שפה מילולית או לא מילולית? הלא מילולית. אני יכולה להגיד אלף פעמים לילד שאני אוהבת אותו, אבל אם אני אשב ככה, אני אגיד לו, אני אוהבת אותך, באמת שאני אוהבת אותך, זה לא יעשה את העבודה. בסדר? כי יהיה פער מאוד גדול בין כל השפה הלא מילולית שלי לבין מה שאני אמרתי. ההפך, זה עוד יותר ירגיז ועוד יותר יתסכל, כי הוא גם יבין שאני שקרנית. לא רק שאני לא אוהבת אותו, אלא אני גם לא מתכוונת לאף מילה. כלומר, הורה צריך לעשות, גם לגרום לכך שההתנהגויות שלו תהיינה בהלימה עם המילים שלו. שבאמת יהיה קשר בין איך שהוא מתנהג ומה שהוא משדר מעבר למילים, לבין המסר המילולי. זה לא מספיק מסר מילולי. והורה לפעמים נכשל בכך, בתפקיד הזה. זה לא הדבר היחידי שכל כך קשה בלהיות הורים. זה משימה מאוד מאוד קשה, טוטלית, ואחד הדברים זה באמת לנסות מעבר ליום-יום, מעבר לדברים שאנחנו כהורים מצווים כל הזמן להקפיד על הילדים שלנו, גם לשדר להם כמה שהם חשובים בעינינו, כמה שאנחנו רוצים להיות איתם, כמה שכיף לנו איתם, בגלל ש זה מה שהם וזה מה שאנחנו. בבקשה. אבל אם יהיה כל הזמן יחס חיובי בלתי מותנה, כן. איפה ילד ילמד בעצם ואיפה הוא יקבל את הביקורת למה שהוא לא בסדר? לא קשור בכלל. לא קשור. הנה, קודם אמרת משהו שלא הסכמתי איתו. הרגשת שאני שונאת אותך? ממש לא. יפה, בדיוק אותו דבר. רק אחרת. זה לא קשור, זה הולך ביחד. הורה צריך לתת כל הזמן לילדים שלו הרגשה שהוא מקבל אותם ואוהב אותם, והם הכי חשובים לו בעולם. למה? ככה, בלי סיבה. במקביל, הוא לא אמור להזניח את ההתנהגויות שלו. הוא רוצה שהוא יהיה תלמיד טוב, הוא מספק לו את התנאים, הוא נותן לו חיזוקים חיוביים כשהוא מביא ציון טוב, אבל לא עושה מזה הילולה. כן, בכללי זה מה שקובע, זה בעצם הצבע. וזה מה
נחרט אצל ילד לדורי דורות, ואז הוא גם מפנים את זה, והוא הופך את זה ליחס העצמי שלו. בהמשך, מי שכבר יש לו את זה, כבר לא צריך טובות של אף אחד. אם אדם הגיע למצב של יחס עצמי חיובי בלתי מותנה, זה אומר שהוא מקבל את עצמו לטוב ולרע. כשיש לו תקופות יותר רעות, אז הוא לא מרוצה. הוא לא עושה את עצמו, הוא לא אומר, סבבה, איזה כיף לי, זרקו אותי מהעבודה, אשתי ברחה ממני, פשוט נפלא. יש כאלה שמחיים ככה בקחשה. כן, אבל לא לזאת הכוונה. הכוונה אומר, אוקיי, קראו לי דברים נוראים ואיומים, אבל אני יודע שאני מסוגל להרבה יותר מזה. באמת, עשיתי טעות כזו וכזו וכזו, אבל יש בכוחי להפוך את הקדרה. אני גם יכול, אני מספיק בעל ערך, להשתדל יותר במקום עבודה אחר. באמת, זלזלתי, באמת, עשיתי שם טעויות על ימין ועל שמאל, אני לא אחזור עליהם. יש מקום להשתפר. יש מקום להשתפר. זה אדם שהוא בטוח בעצמו, שיש לו את היסודות המאוד חזקים. בדיוק, יש לו ממה לבנות את עצמו. הוא מקבל מכות בחיים, הוא מוריד את הראש ומרים אותם. אדם שקיבל כל החיים, לאורך חיים, יחס חיובי מותנה, במהלך השנים הוא יפנים את זה ליחס עצמי חיובי מותנה. כלומר, כשהולך לו בחיים, אז הוא גם מקבל את עצמו. כשלא הולך לו, הוא לא מקבל את עצמו. ואז מאוד מאוד קשה לו להתרומם בעצם ממצבים כאלה. רוג'רס משווה את זה למתנה, מיד אני אשמע אותך. הוא אומר שכשהורה נותן לילד שלו יחס חיובי בלתי מותנה כל החיים, וכתוצאה מכך הילד שהוא כבר אדם בוגר בפני עצמו, מפתח יחס עצמי חיובי בלתי מותנה, זאת מתנה, הוא לא צריך גם לתת לו עוד מתנות חוץ מזה, זה מספיק. בבקשה. בעצם אנשים שכל הזמן מחפשים איזושהי תמיכה חיובית בסביבה, זה אלה שלא פיתחו את החסה. גם, כן. הבלתי מותנה. נכון, נכון. כי הם למדו שהם כל הזמן צריכים אישורים. אם כבר היו, אם היו מבינים שהם שווים והם בעלי ערך, הם לא היו צריכים כל הזמן את האישורים האלה. בהחלט. בבקשה. אבל בעצם אומר שזה משפע רק להורים, לא מהסביבה בכלל? כן. כל התיאורטיקנים שמדגישים את הילדות, טוענים שההורים נותנים את הבוסט הכי חזק, וכמובן שאחר כך, בקטנה זה גם האחים, וגם הדודים, וגם הגננת, וגם המורה, וגם המדריך בצופים, והמאמן בכדורגל, כולם. אבל יהיה להם מאוד קשה לתקן. אם הפער מאוד גדול, אם ההורים כל הזמן היו מאוד מאוד שיפוטיים עם הילד, וגרמו לו באמת להרגיש רע מאוד עם עצמו, יהיה קשה לתקן את זה. אלא אם כן אתה הולך לפסיכולוג רוג'ריאני. זאת, כשנגיע לטיפול, אז זה בדיוק הטיפול הרוג'ריאני. זה מה שעושה בעצם המטפל הרוג'ריאני. הוא עושה חוויה מתקנת לאדם, לא חשוב באיזה גילו. אבל זה אני אגיע מיד. אבל כן יש ערך. כמובן שאת העניין הזה, היחס החיובי הבלתי מותנה, גם המורה בכיתה צריכה לתת, גם היא צריכה. אם ילד אומר משהו שהוא לא נכון, היא לא אמורה בשום אופן להגיד לו, אתה צודק יוסי, ב-100%, 100 בתעודה. לא, היא צריכה לתקן אותו. אם הוא לא מכין שיעורים, היא צריכה לעבוד איתו באיזושהי שיטה של עיצוב התנהגות, אבל תמיד תמיד לשדר לו כבוד כאדם. היא תמיד צריכה להגיד לו, אני לא מקבלת את זה שאתה מאחר יום יום, לא מקובל עליי. ואתה גם תשלם על כך, כמו שאומרים. אבל אני לא בגלל זה לא מקבלת אותך כאדם. אתה בעיניי אדם ראוי. אוקיי? אז כל הדמויות בדרך, המשמעותיות, תורמות לזה עוד, במפורש. אבל כמו תמיד, ההורים, מהרגע הכי צעיר, ההורים בעצם פוגשים את הילד בנקודות הכי קריטיות שלו, כשהוא מגיע לאוויר העולם. והיחס הבלתי מותנה זה גם כשהילד צורח באמצע הלילה וממש לא כיף לך לקום אליו ולטפל בו, אז זה לא אומר שאת לא מקטרת, אבל עדיין את מחבקת את הילד שלך, את אומרת איזה כיף שיש לי אותך. בסדר? זה לא אומר שאת
ממש תסנאי את זה ש, שכל פעם הוא מקים אותך. אבל הילד, את תתני תמיד את הרגשה הכי, הכי טובה. אתה רצית משהו לשאול? אוקיי, כן. כשאתה דברת על יחס גילים מוכרים, אני חושב על התרבות המערבית שאני מפעמים בה, יש בה דואליות אדירה. מצד אחד, בניגוד לדורות קודמים, בדור שלנו, נורא מקובל שאוקיי, לכל אחד יש את הזכות להגשמה עצמית בדרך שלו. זאת אומרת, אתה לא חייב ללכת בנתיב... כבר היו בשיעור הזה, כן. עכשיו, ולעומת זאת, אבל השדר בחברה המערבית הוא מאוד יחס חיובי מפני אנחנו... מאוד הישגים. מצליחנים, אם אתה נכון. לא מצליחן, אז משהו דפוק לך. נכון. אני מסכימה עם זה. אני מסכימה עם זה מאוד. אני מסכימה עם זה. הם לקחו מרוג'רס רק את מה שמתאים להם בעצם. אבל צריכים לקחת את כל החבילה. מה? נכון. אני מסכימה עם זה. יחד עם זה, אני חושבת, באמת, אני רצה עם התיאוריה הזאת כבר, אני לפחות 20 שנה ברמה של הרצאות. הרצאות, סדנאות. אני גם כהורה השתדלתי. ועוד אני משתדלת. זה לא נפסק אף פעם. אני חושבת שאם זה פה, זה עושה את שלו. אם אדם נחשף לרעיונות האלה, מתוך הנחה, וזה רוג'רס מניח שטבע האדם טוב מנעוריו, והורה מביא ילד לעולם מתוך זה שהוא רוצה בטובתו, והוא אוהב אותו. למעט אולי על פי האחוז של בני אדם בעולם שהם או לא בריאים בנפשם, או פסיכופטים ברמות על, רוב ההורים אוהבים את הילדים שלהם ורוצים בטובתם, לא תמיד הם יודעים רק איך לעשות את זה. אז אם אדם נחשף לרעיון הזה, ואפילו מממש חלק ממנו ביום יום, אז זה מצליח העניין הזה. פשוט, אתה צריך כאילו להיות מוכוון לזה, לדבר הזה. שזה עושה את שלו, שזה פועל הדבר הזה. שזה פועל, שזה עובד כמו איזה מתי קסם, שאם אתה משדר כל הזמן לילד שלך, באופן טוטלי, שלא חשוב מה יקרה, תמיד אני אוהב אותך, תמיד אני אהיה שם בשבילך, והוא ידע, הוא השתכנע, כי זה לא היה רק בדיבורים, הוא גם ראה איך התייחסת לאח שלו, בשעת משבר, ועל זה דיברתי, על הפער בין השפה המילולית ללא מילולית. אני יכולה לצאת עם הצהרות כאלה, אני תמיד אהיה פה בשבילך והכל, אבל אח שלו, יום קודם, באו מהמשטרה, כן, תחשבו על בית טוב, ובאו מהמשטרה, כי גילו נגיד אצלו כמה גרם חשיש בארון, ולקחו אותו למשטרה, ואז מה הוא אומר לו? אני לא אבא שלך, בסדר? אני לא, כי הוא לא צריך בושות בחברה. הילד, האח האחר רואה את זה, ואומר, מה זה הדיבורים האלה? אני בשבילך, לנצח, יש חוסר אלימה, יש פערים. לזה אני מתכוונת. אם הורה מצליח במהלך תקופת חיים לשדר איזה קו קונסיסטנטי, זה עובד. זה עובד. ואנחנו יודעים, לפעמים התוצאות מגיעות יותר מאוחר, לא תמיד בהתחלה. אם נחזור לילד שלנו, הזה, שמצד אחד, על פי רוג'רס, הוא מונע על ידי הצורך להגשמה עצמית, כי כל אחד מאיתנו מונע על הצורך הזה, בו זמנית הוא חייב להרגיש בעל ערך, והוא חייב לקבל יחס חיובי. יחס חיובי ממישהו, רצוי שזה ההורים שלו, הוא חייב. זה אמרנו, זה כמו מזון. אפילו פחות חשוב לו אם זה יהיה מותנה או לא מותנה. העיקר הוא חייב יחס חיובי. רוג'רס הגיע למסקנה די בעצב, שבעצם היחס החיובי כל כך חשוב לכל אדם, שהוא יהיה מוכן אפילו להקריב את ההגשמה העצמית שלו כדי לקבל אותו מהאנשים המשמעותיים בחייו. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם ילד במהלך שנות הגדילה שלו מרגיש, או בגלל שאומרים לו את זה בצורה גלויה, במילים, או שבהתנהגויות, או בשדרים כאלה ואחרים, שבעצם הם מקבלים אותו, אבל רק בערבון מוגבל, מה שנקרא, מותנה בזה, מותנה בזה, מותנה בהרבה דברים. זה גם טוב לילד, הוא צריך את זה. הילד חייב יחס חיובי, גם הוא יעשה הכל כדי לקבל את היחס החיובי הזה.
ואם הוא מרגיש שאפילו הוא מסכן את ההגשמה העצמית שלו, הוא יוותר עליה. למרות שזה צורך כל כך משמעותי. כי בדואליות הזאת, יחס חיובי לוקח. הוא זה שמנצח בין שני היסודות האלה. אם אנחנו מסתכלים על הגשמה עצמית לעומת יחס חיובי, יחס חיובי הוא זה שמכריע, ואז האדם יוותר, ואז הוא יעשה מה שההורים שלו רצו ולא מה שהוא נורא רצה. ואז הוא בעצם יסתיר חלקים באישיות שלו וביכולות שלו, שהם לא כל כך, הוא מרגיש שהוא לא מקבל עליהם פידבקים כל כך טובים, והם לא גרמו להורים שלו כל כך להיות מרוצים, והוא יותר יחצין צדדים שהם כן רצויים בחברה, וכן רצויים על ידי ההורים שלו, כי הם אלו שיקנו לו את היחס החיובי, הגם שהוא, מה? מותנה. בדיקת ערנות זה הייתה, גם שהוא מותנה, אוקיי? אני חוזרת. למרות שזה רק יחס חיובי מותנה, שהוא פחות אידיאלי מיחס חיובי בלתי מותנה, עדיין הוא חיוני, בלתי אפשרי לחיות בלעדיו לילד או למתבגר, לאדם שבונה את עצמו, והוא יהיה מוכן לוותר על המון המון דברים, ובלבד שהוא יקבל אותו. זה מה ש... רוג'רס מאמין שככה בני אדם מגיעים. בסופו של דבר אנחנו מתבגרים, כל אחד נשאב לתוך החיים שלו, ואז יום אחד אולי מישהו מרגיש או מתפנה לחוש שהוא לא מספיק מאושר כאדם, אז הוא הולך לפסיכולוג, ואם יתרה מזלו הוא נופל על פסיכולוג רוג'ריאני. כי כבר דיברנו על זה שאנשים שלא ביקרו בקורס הזה ודומיו לא יודעים בעצם, כשהם הולכים לפסיכולוג אין להם מושג שיש כל מיני פסיכולוגים, פרוידיאני, אדלריאני, רוג'ריאני. הפסיכולוגים אומרים, אני... ממש לא, ממש לא. לא, ממש לא. אבל יש שאלה שאלות, לא? כן, יש כאלה. פרוידיאני אתה לוקח משקן. כן, אבל לא פרוידיאני. כן. כל פסיכולוג יודע בעצמו איזה פסיכולוג הוא. כן, מה ששאלו אותי, יש גם מה שנקרא פסיכולוג שהוא אקלקטי. אקלקטי זה אותם פסיכולוגים שפויים שהם בעצם אומרים, אני מכיר את כל הגישות, אני יודע לעבוד לפי כל הזה, אני מתאים את הגישה לאדם, לסבלנות שלו, לצרכים שלו, לזמן שעומד לרשותו ולסוג הבעיה. כן, אם בא אל הילד עם בעיה של הרטבה, והוא עכשיו בן 8, ובגלל שהוא מרטיב בלילה, אז החיים שלו בזבל, הוא גם לא רק שהוא כל הזמן עצוב, וגם בלילה הוא לא ישן טוב, כי הוא כל הזמן פוחד, והוא לא הולך לישון וגם לא מזמין לבוא אליו, ולטיולים הוא גם לא יוצא, וגם הערך העצמי שלו יורד, והדימוי העצמי, והוא גם נכשל בלימודים כתוצאה מזה, כי הוא כל הלילה לא ישן מרוב מתח שלא יברח לו, בבוקר הוא מגיע עייף לבית ספר וכו' וכו'. אז בואו ניתן לפרויד לנוח שם איפשהו, ונטפל בה בשיטה התנהגותית שעוד לא עסקנו בה כאן, ונקנה לו במשך 20 מפגשים, חיים אחרים הרבה יותר טובים, בלי לטפל בבעיה. כן? זה כמו קוסמטיקה, קצת מייקאפ, בלי... מה? פלסטר, כן, משהו כזה, מייקאפ, קצת מסקרה. מאוד. כן, ברור, ברור. כל מה שאמרת הוא נכון. זאת הביקורת כלפי הגישה ההתנהגותית, נגיד. שהיא רק מאוד מאוד נקודתית. ומטפלת רק בסימפטום הספציפי הזה, בלי לטפל בטיפול שורש. זה כמו שמישהו יבוא לרופא שיניים, אתם זוכרים לאן אני הולכת מפה, נכון? ואז יש לו הורה שיש למישהו דלקת נוראית בשן, אבל הוא אומר, לא, בוא, השן לא יפה, בוא נעשה לך סתימה יפה. והוא סותם את זה, ואז לא עלינו, מה יכול לקרות שם, כן? אז מי שמתנגד לגישה ההתנהגותית, אומר שזה כמו לעשות סתימה במקום טיפול שורש. מי שבעד הגישה ההתנהגותית אומר, יופי, אבל הצלנו את הילד הזה. בסדר, זה נכון שלא פתרנו את הבעיה שבגללה הוא מלכתחילה מרטיב, בגלל הלחץ של ההורים שלו, בגלל הקנאה באח שלו, הכל, לא פתרנו.
אבל הילד הזה עלה על דרך המלך. הוא התחיל ללמוד, הוא חייכן. כשאתה חייכן, העולם מחייך אליך. ההורים גם פחות כועסים עליך. כל האווירה בבית השתנתה. זה כבר שווה לי. אולי זה יביא עוד שינויים מעצמו. אבל בהחלט עלית על על הנקודה, באמת זאת זה הפלוס והמינוס באמת בשיטה הזאת. לגבי היחס החיובי שאנחנו מנצח, כן. יש אנשים שהם כאלה קצת דורסנים כאלה, שבאמת לא כל כך אכפת להם מהיחס החיובי שהם יקבלו סלם. זה לא בטוח. את רואה כבר את התוצר המוגמר, את פוגשת אותו בגיל 30, 40 או 50, אבל יכול להיות שזה דווקא הם מרשים לעצמם התנהגות כזאת, בגלל שהם קיבלו בבית יחס חיובי בלתי מותנה. ויכול להיות שהם יותר לוקחים סיכונים, כי יכול להיות שהם יודעים שבכל מקרה הם בסדר, גם כן, גם אם את לא תאהבי אותם, סליחה שאני אומרת, זה בסדר, אני אוהב את עצמי מספיק. לסכם, אני התכוונתי כמובן לסיים את רוג'רס, אבל זה אף פעם לא מצליח לי. כדי לסכם, עד כאן מנסה להנחיל להורים ובכלל לכל מי שבא במגע עם בני אדם את החשיבות של לתת לאדם אחר, בעיקר אם הוא הילד שלך, ערך, ערך חיובי, לתת לו מקום של כבוד, של חשיבות, לשדר לו את זה, ברמה היומיומית, לדאוג שתהיה אלימה בין כל השפות שבהם אתה מתנהג, שאתה מדבר, גם השפה המילולית, הלא מילולית, הכל, ובצורה כזאת האדם יוכל גם לקבל את עצמו, בצורה חיובית, וזה לנצח, אי אפשר יהיה לקחת את זה ממנו, וגם בזכות זה הוא יוכל גם להרשות לעצמו לממש את עצמו, כפי שהוא היה רוצה, הוא יוכל גם להגשים את עצמו ולהיות מאושר יותר בהמשך חייו. תודה רבה לכם, שבת שלום.